פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת שמיני, פותחת התורה ואומרת: ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אומר רש"י: יום השמיני, הכוונה יום השמיני למילואים. בכ"ג לחודש אדר החל משה רבינו את העבודה במשכן. המשכן היה מוכן כבר בחפה בחודש כסלו, והיה סגור בארגזים עד כ"ג בחודש אדר. בחודש אדר הקימו את המשכן, ומשה החל לעבוד בו. אלה היו שבעת ימי המילואים שבו כיהן ככהן משה רבינו, וביום השמיני מסר משה רבינו את העבודה לאהרון אחיו ולבניו. אומר רש"י: ויהי ביום השמיני, שמיני למילואים היה, הוא ראש חודש ניסן שהוקם המשכן בו, ונטל 10 עטרות השנויות בסדר עולם. דברי חז"ל לגבי אותו יום מופיעים בגמרא במסכת שבת דף פ"ז. אומרת הגמרא: תנא, אותו יום נטל 10 עטרות. ראשון למעשה בראשית היה אחד בשבוע, יום א' בשבוע, ראשון לנשיאים, ראשון לכהונה, ראשון לעבודה, ראשון לירידת האש מן השמיים, ראשון לאכילת קודשים, ראשון לשכון בישראל, ראשון לברך את ישראל, ראשון לאיסור הבמות, וראשון לחודשים. חז"ל אומרים בגמרא במסכת מגילה שאותו יום, יום השמיני, ראש חודש ניסן, היה שמחה גדולה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. כתיב הכה, אומר את הגמרא, ויהי ביום השמיני, וכתיב התם, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. שואלת הגמרא: הרי כל מקום שכתוב ויהי זה לשון צער, אז איך אתה מבאר את זה שכתוב כאן ויהי ביום השמיני? אומרים חז"ל: באמת היה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ, אבל מכל מקום באותו יום הסתלקו נדב ואביהו, אז היה בו צער. חז"ל אומרים במדרש שבאותו יום, ראש חודש ניסן, הושלמה הבריאה. הבריאה הגיעה לשלמותה, כי ביום הראשון לבריאה כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. שואל המדרש: ולמה כתוב יום אחד? היה לו לומר יום ראשון. אם הוא אומר ביום השני יום שני, היה לו לומר ביום הראשון יום ראשון. למה הוא אומר יום אחד? אז רש"י אומר: כיוון שהקדוש ברוך הוא היה אז יחידי בעולם, רק ביום השני נבראו המלאכים, לכן כתוב יום אחד. אבל המדרש אומר שעדיין לא הושלמה הבריאה, לכן כתוב יום אחד. מתי העולם הגיע לשלמותו? מתי הגענו למיצוי העולם? אומרים חז"ל: ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. ביום הראשון, הכוונה לראש חודש ניסן, אז הושלמה הבריאה, אז הגיעו ליום הראשון, שנאמר ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. חז"ל בשיר השירים בפרשה ה' אות א', אותו דבר תמצאו במדבר רבה פרק י"ג, פרשה י"ג אות ב', קצת בשינויי לשון. אומרים חז"ל על הפסוק: באתי לגני אחותי כלה. אומר המדרש: באתי לגן אין כתיב כאן, אלא לגני, למקום שהיה עיקרי מתחילה. הקדוש ברוך הוא מהתחלה רצה להשחות את שכינתו כאן בעולם הזה, רק שסילקו את השכינה מכאן, אומר המדרש. אדם הראשון חטא וסילק שכינה לרקיע ראשון, קין חטא וסילק שכינה לרקיע שני, אנוש חטא וסילק שכינה לרקיע שלישי, דור המבול סילק שכינה לרקיע רביעי, דור המגדל סילק שכינה לרקיע חמישי, דור אנשי סדום סילקו שכינה לרקיע שישי, חטאו מצרים בימי אברהם, נסתלקה שכינה לרקיע שביעי. וכנגדם עמדו שבעה צדיקים והורידוה את השכינה לארץ. אברהם הורידה משביעי לשישי, יצחק הורידה משישי לחמישי, יעקב הורידה מחמישי לרביעי, לוי הורידה מרביעי לשלישי, קהת הורידה משלישי לשני, עמד עמרם והורידה משני לאחד, עמד משה והורידה לארץ. הדאוד הכתיב, אומר רבי יצחק, צדיקים ירשו ארץ וישכנו לעד עליה, ישכינו שכינה עליה, שוכן עד מרום וקדוש שמו. ואימת, מתי שרתה שכינה? ביום שבו הוקם המשכן.
יום הקמת המשכן היה יום של השראת השכינה, והיום הזה שמח בו הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ. אומרת התורה, לאחר שאהרון הביא את קורבנו עגל לכפר על מעשה העגל, כלל ישראל הביאו את הקורבנות שלהם לכפר הן על העגל והן על מכירת יוסף, כמו שדיברנו לפני כמה שנים. אומרת התורה, ותצא אש מלפני השם ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, ויער כל העם וירונו ויפלו על פניהם. בחזל בברייתא במסכת מידות, אותו דבר כמעט תמצאו בילקוט שמעוני פרשת פקודי עוד תף ב', אומרים חזל, ראה ניסים שעשה להם הקדוש ברוך הוא. ביום הזה שהקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו, תראה איזה נס קרה. 60 ריבו אנשים עמדו בתוך 50 אמה. 60 ריבו אנשים הצטופפו בתוך 50 אמה, שאם תבוא לחשבון צריך אתה יותר מ-4 מיל כדי לשים את אותם 60 ריבו. וכל אותם אלפים ורבבות עומדים בחצר המשכן, ורואים את האש יורדת מן השמיים כעמוד, ונכנסת באוהל מועד, ויוצאת ורובצת על גבי מזבח, ואוכלת את החלבים ועומדת במקומה, שנאמר ותצא אש מלפני השם. וכולם ראו את הנס הגדול, ומשתטחים על פניהם, והיה לכל אחד ואחד רווח כדי 4 אמות, ושרתה עליהם רוח הקודש, ואמרו שירה ורננה, שנאמר ויער כל העם וירונו. ומה שירה אמרו? מזמור למד ג' בתהילים, רננו צדיקים בהשם. ועל אותו היום, אומרים חז"ל, נאמר הפסוק, צנה וראינה בנות ציון, בעטרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו, ביום ששרתה שכינה, וביום שמחת ליבו, ביום שירדה אש חדשה ממרום, וליחכה על המזבח את העולה ואת החלבים. עד כאן דברי חז"ל בברייתא, הדברים מובאים רובם במדרש ילקוט שמעוני. בפרקי דרבי אליעזר פרק נ"ג, אומרים חז"ל, רבי יהודה אומר, אותה אש שירדה מן השמיים שקעה בארץ ולא חזרה. האש הזאת שירדה פעם ראשונה מן השמיים ואכלה את הקורבנות, ירדה ולא חזרה. נכנסה לאוהל מועד, וכל הקורבנות שהיו מקריבים ישראל במדבר, אותה אש הייתה יוצאת ואוכלת אותם, שנאמר ותצא אש מלפני השם. ותרד אש אין כתיב כאן, אלא ותצא אש מלפני השם. ואותה אש יצאה ואכלה את בני אהרון. אותה אש שירדה ואכלה על המזבח את הקורבנות, היא האש שבשלב מאוחר יותר באותו יום הרגה את בני אהרון. והיא האש שהרגה את עדת קורח, שנאמר ואש יצא מאת השם, ואין אדם נפטר מן העולם עד שתעבור עליו מאותה אש ששקע בארץ, שנאמר ותשקע האש. אלה דברי פרקי דרבי אליעזר פרק נ"ג, וכמעט אותם דברים תמצאו בילקוט שמעוני חלק א' או תשל"ב. התורה אומרת לנו שבאותו יום, אותו יום גדול ונשגב, שבו הייתה השמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ, אותו יום מתו נדב ואביהו. אומרת התורה, ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהם אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין, אומרים חז"ל שהאש הזאת שבאה ואכלה את נדב ואביהו נכנסה בהם דרך החותם, דרך האף. אומרת הגמרא, אבא יוסי בן דוסטנאי אומר, שני חוטים של אש יצאו מבית קודש הקודשים ונחלקו לארבע, ונכנסו שניים בחותמו של זה ושניים בחותמו של זה, ושרפום. אומרים חז"ל שהייתה השרפה, שריפת נשמה וגוף קיים. מה שנשרף זה רק הנשמה, הגוף נשאר שלם. מצאתי מדרש, אני לא יכול להסביר לכם מה כתוב במדרש הזה, מה המשמעות של המדרש, אבל קודם כל נאמר את המדרש כי הוא נוגע אלינו. המדרש מופיע בתנחומה פרשת נוח עוד ט"ו. בפסוק שם כתוב ששם ויפת לקחו את השמלה, והפסוק אומר ויקח שם ויפת את השמלה, וישימו על שכם שניהם, וילכו אחורנית,
ויחסו את אביהם, ערוות אביהם, ופניהם אחורנית, וערוות אביהם לא ראו. חם הודיע להם שאבא נמצא במצב הזה, ושם ויפת לקחו את השמלה, והכתוב אומר, ויקח שם. אומרים חז"ל, שם יתאמץ במצווה יותר. שואל המדרש, ומה שילם להם? מה התשלום ששילמו להם על כך שהם חיסו את אבא שלהם? אומר רש"י, ליפת פרה הקדוש ברוך הוא, עדיין לא פרה לו, אבל הוא הבטיח לו שהוא יפרע לו. מתי? כשיהיה מלחמת גוג ומגוג, הקדוש ברוך הוא הבטיח להם מקום קבורה, שנאמר והיה ביום ההוא, אתן לגוג מקום שם קבר. כתוב בטור, אומר הטור, זה נוגע לחג הפסח, הזכרנו את זה, בחג הפסח קראנו את ההפטרה של העצמות היבשות, בשבת חול המועד פסח, ובשבת חול המועד של סוכות אנחנו קוראים את ההפטרה על מלחמת גוג ומגוג. כותב הטור בשם הגאונים, קבלה בידינו שתחילת התהליך של תחיית המתים יהיה בחג הפסח, וסופו יהיה במלחמת גוג ומגוג בחג הסוכות, לכן האשכנזים אומרים, יש להם הקפה שהם אומרים הושנה שלוש שעות הושנה, בגלל שמלחמת גוג ומגוג תארך שלוש שעות, כך כתוב בחז"ל, זה ייגמר בתפילת שחרית כוותיקין, אז זה יסתיים, כך כתוב במפרשים. ועל הקריאה הזאת קורא התרנגול לישועתך קיוויתי השם, אבל זה כבר דיברנו לפני כמה זמן על התרנגול, מי שרוצה ישמע את הקלטת ההיא, שם דיברנו על זה. בכל אופן, התהליך של תחיית המתים, כותב הטור, מתחיל בחג הפסח ומסתיים בחג הסוכות במלחמת גוג ומגוג. אז הבטיח הקדוש ברוך הוא לבני יפת, היות והם כיסו את אבא שלהם, אז הקדוש ברוך הוא הבטיח להם כיסוי, והכיסוי שהוא הבטיח להם זה כיסוי של קבר. שואל המדרש, ולשם מה שילם, מה פרה לו? אז כולנו יודעים מה שרש"י מביא, שהוא הבטיח להם ציצית. ציצית הוא הבטיח ליפת, הוא הבטיח לשם. אומר המדרש, ומה שילם לשם? כשנכנסו בני אהרון להקריב, כתוב בתורה, ותצא אש מלפני השם, ולא היו בגדיהם שרופים, אלא שרופי נשמה ולא הגוף, שנאמר אותם ולא הגוף, אותם ולא בגדיהם. ולמה לא נשרף הגוף? ולמה לא נשרף הבגד? אומר התנחומא, מפני שהוא היו בניו של שם. היות והם היו מבניו של שם, לכן לא נשרף הגוף. אני לא יכול להסביר לכם למה נדב ואביהו צריכים את הזכויות של שם למטרה הזאת, אין לי דבר ברור בעניין. אני חושב שיש כאן איזשהו מהלך, אולי בהמשך ננסה להבין אותו. למאן דאמר שטויי יין נכנסו נדב ואביהו, יש הרי דעה שהם נכנסו שטויי יין לתוך המקדש. נוח הרי שכב כאן על הרצפה במצב שלו והתגל בתוך אוהלו, זה היה מתוך שכרות של יין. יכול להיות שיש קשר בין השטויי יין של נדב ואביהו לשטויי יין של נוח. נראה אם נספיק עוד מעט, נראה שיש איזשהו מהלך שיכול לתרץ את זה, אבל אני לא בטוח, כי לא מצאתי מישהו שמדבר על זה, ולהגיד דברים באוויר בלי שיש להם בסיס, זה דבר שאסור לעשות אותו. בכל אופן, זה מה שכתוב בחז"ל במדרש תנחומא, פרשת נוח, אות ט"ו. במדרש רבה, ויקרא רבה, פרשה כ' אות ח', אומרים חז"ל, ארבע פעמים חוזרת התורה על פטירתם של נדב ואביהו. בארבע מקומות בתורה, התורה מזכירה פטירתם של נדב ואביהו. האחד פרשת שמיני, נקרא בעזרת השם בשבת זו, בעזרת השם בעוד שבועיים פרשת אחרי מות, שוב נקרא בסייעתא דשמיא אל פטירתם של נדב ואביהו, אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. בפרשת במדבר, שבת אחת של לפני חג השבועות, שוב נקרא, אלה שמות בני אהרון הכהנים המשוחים אשר מילי אדם לכהן, וימת נדב ואביהו לפני השם בהקריבם אש זרה. פרשת פנחס, פרק כ"ו, פסוק ס"א, וימת נדב ואביהו בהקריבם אש זרה לפני השם. אלה ארבע מקומות בתורה שהתורה מדברת על פטירתם של נדב ואביהו. מקום נוסף מופיע בכתובים, בספר דברי הימים, דברי הימים א', פרק כ"ד, אומרת התורה, אומר הכתובים, וימת נדב ואביהו לפני אביהם, ובנים לא היו להם, ויכהנו אלעזר ואיתמר. אומר המדרש רבה, בדלת מקומות מזכיר מיתתן של בני אהרון. בארבע מקומות התורה כותבת שהם מתו. וסתם חידוש גדול, למה התורה צריכה לחזור על זה ארבע פעמים שהם מתו? אבל זה המציאות, התורה כותבת ארבע פעמים שהם מתו. ובכולם מזכיר סורחנם. איפה שהוא כותב שהם מתו, הוא כותב שהם מתו כי הקריבו אש זרה. כל כך למה? להודיעך שלא היה בידם אלא עוון זה בלבד. התורה חוזרת על זה פעם אחר פעם כדי להדגיש לך,
בהקריבם אש זרה לפני השם, אין שום דבר אחר. הסיבה שהם מתו כי הם הקריבו אש זרה. אמר רבי אליעזר המודעי, בואו ראה כמה מיטתם של בני אהרון יקרה לפני הקדוש ברוך הוא. שכל מקום שמזכיר מיטתן, מזכיר סרחונם. וכל כך למה? להודיעך שלא יהיה פתחון פלא באי העולם. להיות מעשים מקולקלים, לומר, היו מעשים מקולקלם בידם. ובסתר, ועל ידי כן מתו. אומר רבי אליעזר המודעי, אתה יודע למה התורה חוזרת על זה פעם אחר פעם? שלא תעלה בדעתך שהיה איזשהו אבון נסתר שלא מגלים לך, ויש סיבה אחרת. אומרת התורה, אני חוזרת ואומרת פעם אחר פעם, יש אך ורק סיבה אחת שהם מתו. בהקריבם אש זרה לפני השם, אין שום סיבה אחרת. אחרי שאתה קורא את המדרש הזה, כל אחד ואחד שואל את עצמו כמה וכמה שאלות. והשאלה שמתבקשת היא באופן עקרוני, הרי חז"ל עצמם מביאים יותר מסיבה אחת מדוע הם מתו. ותכף אנחנו נראה אותם. אבל חז"ל כאן אומרים, תדע לך שאם התורה חוזרת על זה ארבע פעמים, שלא תמיד שם משהו אחר. דבר אחד היה, בהקריבם אש זרה לפני השם. במדרש רבה, פרשה חף אות י' אומרים חז"ל, וימת נדב ואביהו לפני השם, וכי לפני השם מתו, אלא מלמד שהיה קשה לפני הקדוש ברוך הוא בשעה שבניהם של צדיקים מתים בחייהם. רבי יודן די יפו, בא מיני רבי פנחס ברב חמה בשם רבי סימון, פעמיים אומרת התורה כאן בפרשה לפני השם, ויקריבו לפני השם אש זרה ותצא אש מלפני השם. למה אומר פעמיים לפני השם, ואילו בספר דברי הימים מופיע רק פעם אחת שהם מתו לפני אביהם, שנאמר, כתוב שם בפסוק, וימת נדב ואביהו לפני אביהם, לפני אבא מופיע פעם אחת ולפני השם פעמיים. אומר המדרש, מלמד שהיה קשה לפני הקדוש ברוך הוא פטירתם של נדב ואביהו, כפליים מהצער שהיה לאהרון הכהן. הצער שהיה לקדוש ברוך הוא באובדנם של נדב ואביהו, היה כפול מהצער שהיה לאהרון הכהן בפטירתם של נדב ואביהו. אין לנו מושג מי היו נדב ואביהו, תכף אנחנו נראה מה הזוהר כותב עליהם. רק אנחנו יודעים מה שחז"ל במדרש אומרים, וכאן יש מחלוקת בין הרבה לבין התנחומה. במדרש רבה כתוב שאת השאלה הזאת שאל הקדוש ברוך הוא. במדרש תנחומה תמצאו שאת השאלה הזאת שאל איוב. אומר המדרש, שאל איוב, לא היו דומים בניו של אהרון למטהו? האם הבנים של אהרון הם פחות מהמטה שלו? במטה של אהרון הכניסו את המטה שלו לפני ולפנים, ומה יצא מזה? נכנס יבש, יצא לך, שנאמר, ויוצא פרח ויוצא ציץ. מכניסים את המטה של אהרון, הוא פורח בתוכו. נכנסים בניו של אהרון, הם מתים בתוכו? הייתכן שהמטה של אהרון יותר חשוב מנדב ואביהו? כך שואל איוב. אני לא מבין, שואל איוב. טיטוס נכנס לבית המקדש, נעץ חרב בפרוכת, ויצא החוצה בשלום, לא קרה לו כלום. ייתכן שנדב ואביהו בא להקטיר קטורת ומתו? כך שואל איוב, במדרש רבה כתוב שהקדוש ברוך הוא שאל את זה. הקדוש ברוך הוא כביכול שאל את זה כדי להסביר עד כמה העניין הזה של פטירת נדב ואביהו הוא דבר שלא מובן לשכל. תפתחו במדרש תנחומה בפרשה ח', מופיע שם שאליהו מופיע בספר איוב, בסוף איוב כתוב שאליהו, ויען אליהו בן ברכל הבוזי, הוא אמר פסוק, אף לזאת יחרד ליבי, אליהו נבהל על זה שמתו נדב ואביהו. אמר אליהו, היה צופה איך בניו של אהרון נכנסים להקריב ויוצאים שרופים, ואמר, על זאת יחרד ליבי, כשערערו על הכהונה קורח ועדתו, אמר הקדוש ברוך הוא שכל אחד מהנשיאים ייתן מטה. לקחו את המטה ושמו אותו בתוך המשכן, ומטה אהרון פרח, כאן נכנסים בניו של אהרון ומתים. כך שואל אליהו, אני לא מבין מה הולך כאן. שאלה נוספת שראיתי בספר מעיין השבוע, חז"ל אומרים, אין בעל הנפשות פוגע בנפשות חילה. אין בעל הרחמים פוגע בנפשות חילה. זה קשור לפרשת שבוע הבא, פרשת תזריע מצורע. שם אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא לא פוגע בנפשות, קודם כל הוא פוגע בממון של האדם, רק לאחר מכן הוא פוגע בגוף שלו. בתהליכי
התמאה, כשמתמאים מצורע, ישנה הלכה, לא מתמאים חתן בשבוע של השבע ברכות. חתן בא בשבע ברכות, הוא בא לכהן, אומר, רגע, אדוני הכהן, אני חושב שיש לי נגע. אומר לו, למה אתה הולך עם כמה, מה יש לך פתאום כזה לבוש חגיגי היום? אומר, אני חתן. מתי התחתנת? אומר, אתמול. אל תבוא אליי, תבוא אחרי השבע ברכות. יום אחרי השבע ברכות תבוא. לא מסתכלים צרעת אצל חתן. אותו דבר, מגיע בן אדם בחג, הוא מגיע בחג הפסח, והוא אומר, אדוני, אני חושב שקיבלתי צרעת. אומר, אני לא רואה נגעים עד אחרי המימונה. אין נגעים. למה? אומרים חזל, מה אתה הולך להשביט לו את החג? הכהן יסתכל ביום ראשון של חול המועד, יגיד לו, כן, יש לך צרעת. יש לך צרעת, צריך ללכת להסגר מחוץ לג' מחנות. נו, איפה הוא ייסע לעין גדי? צריך לנסוע לעין גדי בחול המועד. מה, הוא לא ייסע לעין גדי, אתה הולך להשביט לו את המועד? יש חג, כולם יושבים ברוך השם, יש שיעורים בחול המועד. לא מסתכלים נגעים במועד. לא מסתכלים נגעים במועד ולא מסתכלים נגעים לחתן. אני סתם ככה לא מבין, איך יכול להיות נגעים אצל חתן? סתם היום בערב עלה לי השאלה הזאת. זה כתוב שחתן מוכלים לו על כל עוונותיו. אם מוכלים לו על כל עוונותיו, אז איך יכול להיות שיש לו צרעת? אז כנראה שכבר ביום של החופה הוא דיבר על השוויגר. אחרת, אין ביור אחר. אם מוכלים לו על כל עוונותיו, איך הוא יכול לקבל כבר צרעת למחרת? טוב, כנראה שפעם היו דברים כאלה, היום ברוך השם אין את זה, ברוך השם. טוב, בכל אופן, כתוב בגמורה, מסכת מועד קוטן, אומרת הגמורה שלא רואים נגעים במועד. ולא רואים נגעים בחג, לא בחג ולא בחתן. למה? לא רוצים להשפיט להם את השמחה. למי? לאדם שהוא מצורע, אדם שהוא מדבר לו שנורא. אדם שחזן מכנים אותו, נראה בשבוע הבא בעזר השם. מה זה הבן אדם שמקבל צרעת? לא משביטים לו את השמחה. אז להשביט שמחה של כל כלל ישראל ביום חנוכת המשכן. הקדוש ברוך הוא מחכה ליום הזה. באתי לגני, זה היום שחיכיתי להשראת שכינה. ביום הזה הולכים לבטל את השמחה של כלל ישראל, להשביט את השמחה הגדולה הזאת. כך שואל הספר מעיין השבוע שאלה נפלאה. לאור הדברים הללו, אנחנו רוצים להתבונן בדברי חז"ל. כל מי שיפתח מדרש רבה, מדרש תנחומה, ילקוט שמעוני, בעל הטורים, רש"י, כל המפרשים כאן מביאים, למה מתו בני אהרון? אז תפתחו לפחות, אני אומר לפחות, 15 סיבות, לפחות 15 סיבות, מנויות מדוע מתו נדב ואביהו. במקום אחד כתוב, נכנסו מחוסרי בגדים. אחד כתוב, בלי מעיל. אחד אומר, נכנסו בלי רחיצת ידיים ורגליים, בלי קידוש ידיים ורגליים. אחד אומר, נכנסו שטויי יין. אחד הכניסו אש זרה. השלישי אומר, בגלל שהם הלכו אחרי משה רבינו ואחרי אהרון ואמרו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה נניג את עם ישראל. לא אמרו את זה בפה, יש דעה שאומרים רק חשבו בלב. הקדוש ברוך הוא אמר להם, מה אתם אומרים? כמה גמלים ראיתי צעירים שהם אמרו, מתי ימותו הזקנים, ובסוף הרגו אותם ועשו מהם שטיחים שיהיה על ההורים שלהם על מה לרכב. כך כתוב בחז"ל, גם בגמרא וגם במדרש. וחז"ל מוהים, לא התייעקו, לא לקחו עצה זה מזה. כל מיני דברים שחז"ל, לא התחתנו, לא לקחו להם נשים. אמרו, אין אישה שמתאימה לנו. משה רבינו, הדוד שלנו מלך, אבא שלנו כהן גדול, אנחנו סגני כהנים. לא מתאים לנו, אין אישה שהוגנת לנו. לא היו להם ילדים. תפתחו רשימה שלמה במדרש. חלק אומרים, הם מתו כיוון שהיה עוד חשבון מאהרון הכהן במעשה העגל. הקדוש ברוך הוא רצה להרוג את כולם, ומשה רבינו התפלל בעדו. והתפילה עושה מחצה, אומרים חז"ל, אז מתו רק נדב ואביהו. חלק אומרים, לא. זה כבר התחיל בפרשת משפטים, ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו, שם כבר היה איתם חשבון. רק אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להרוג אותם ביום שמעמד הר סיני, אני אדחה את זה למועד אחר, ליום חנוכת המשכן. כל מי שקורא את זה, וקורא את המדרש שהבאנו לפני כמה דקות, שואל את עצמו שאלה. בחז"ל אומרים, ולמה חזר הכתוב ארבע פעמים, בהקריבם עזרה ולא יותר, למה הוא חוזר כל פעם, למה? לומר לך שאין בידם שום עוון. רק אבון אחד, איזה אבון? הקריבה מזרה. אז למה חז"ל מחפשים עבירות? כתוב לך בהקריבה מזרה. זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, שואל הנציב בהרחב דבר, אומר אני לא מבין. אם התורה אומרת לך בהקריבה מזרה לפני השם, אז למה חז"ל מחפשים עוד סיבות? כתוב לך. כתוב במפורש בתורה בהקריבה מזרה לפני השם. כך שואל הנציב.
בספר אמת ליעקב של הגאון רבי יעקב קמינצקי, הוא אומר תירוץ מאוד מעניין. ואולי בלי להביא את הדוגמה, הוא לא מביא את הדוגמה הזאת, אבל אנחנו יכולים להשתמש בדוגמה הזאת. כתוב בפרשת שמות, אנחנו נמצאים ברוך השם פחות משבוע אחרי פסח, ישבנו בליל הסדר, ישבנו ברוך השם בחג הפסח, למדו קצת מדרשים. כתוב בפרשת שמות, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. שאת השאלה, זה כל מה שמלך חדש על מצרים? חז"ל אומרים שהוא נצטרע, הוא נהיה מצורע, והוא היה צריך לטבול, כך אמרו לו המומחים, אמרו לו, תשמע, אם אתה רוצה להתרפא, אתה צריך לרחוץ בדמם של ילדים קטנים, בריכה מלאה בדם של ילדים קטנים. אז מה הוא היה עושה? היו שוחטים 150 ילדים בבוקר ו-150 ילדים אחר הצהריים, הוא היה רוחץ פעמיים באמבטיה מדם חם של ילדים קטנים. יש לך בן אדם שמסוגל לשבת בתוך בריכה של דם שעשוי מילדים קטנים כדי לרפא את עצמו. אין לך מושג של ארכי רוצח כמו פרעה. מה הכותרת שהתורה נותנת לו? איזה כותרת? ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. זה הכל, הוא כפוי טובה. הוא לא זכר שיוסף עשה לו טובות. אתה מדבר כאן על מנובל שאין כדוגמתו. אז זה מה שנותן לו כותרת אשר לא ידע את יוסף. אומרים חז"ל, התורה מחפשת לכל דבר שורש. מאיפה זה מתחיל? מאיפה זה מתחיל? בכל מעשה מאיפה זה מתחיל? תבדוק מי ההורים שלו. כל דבר חז"ל מחפשים שורש. אומרת לך התורה, אתה רואה בן אדם שרוצח 300 ילדים, זה לא סתם ככה. ההתחלה שלו כי הוא כפוי טובה. מי שהוא כפוי טובה, אל תתפלא שהוא רוצח 300 ילדים ביום. למה אל תתפלא? כי כפוי טובה רואה רק את עצמו, לא רואה משהו אחר. אם הוא לא רואה, עשית לו טובה, הוא לא רואה אותך ממטר, אז גמרנו, אז הוא גם לא רואה ילדים ממטר. מבחינתו ילדים צועקים, הוא לא שומע אותם, כי הוא שומע רק את עצמו, יש לו צרעת כרגע. אז מה מעניין אותו מה שמישהו אחר צורח? בכל דבר חז"ל מחפשים את השורש. אומר רבי יעקב קמינצקי, חז"ל מביאים לנו כל כך הרבה סיבות מה הם חטאו. החטא היה אחד. מה היה החטא? והקריבה מת זרה לפני השם, לא היה משהו אחר. אבל חז"ל מחפשים את השורש של זה, מאיפה זה התחיל? האם זה התחיל כיוון שהיה להם משהו בשמץ של גאווה? כיוון שאמרו, אף אישה לא מתאימה לנו? האם היה להם שמץ של גאווה שאמרו, מתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה נירש את אותם? ממה זה נובע שהם הקריבו עזרה? ממה זה נובע שהם נכנסו בלי מעיל? ממה זה נובע שהם נכנסו? חיפשו את השורש. השורש למעשה, זה מה שחז"ל מחפשים. החטא היה אחד. יש כאלה שאומרים, היו כל מיני דברים, אבל הסיבה שעל זה הם נידונו היה בגלל האש זרה. אש זרה זה היה כבר המכה בפטיש, כמו שמצאנו בדור המבול. היו כל מיני חטאים, אומר רש"י, ולא נחתם זר דינם אלא על הגזל. החתימה של פטירתם של נדב ואביהו היה על זה. זה לא מסתדר עם מה שאומר המדרש. המדרש אומר, לא היה בידם אלא חטא זה בלבד, אל תחפש משהו אחר. אנחנו רוצים קצת להיכנס לעומק של הדברים, והכלי יקר מנסה להסביר את הדברים בקו משלו, ואומר יסוד מעניין מאוד. הכלי יקר אומר כך, בעצם הוא לא מבין למה יש כאן אש זרה. למה? כי בתחילת חומש ויקרא כתוב במפורש שיש מצווה להביא אש מן העדיות. כך אומרת התורה, ונתנו בני אהרון הכהן אש על המזבח, אומרים חז"ל מכאן שיש מצווה להביא אש מן העדיות. אז מה זה אשר לא ציווה אותם? אלא מה? באותו יום היה צריך לרדת אש מן השמיים, כי משה רבינו רצה שביום הזה, היום הראשון לתחיית המשכן, תרד אש מן השמיים. נדב ואביהו אולי לא ידעו את זה. הם היו צריכים ללכת לשאול את משה רבינו האם אפשר להביא היום הזה אש מבחוץ. אומר הכלי יקר, אבל בשביל אבון כזה לכאורה, אם אומרים שיש מצווה להביא מן העדיות, אז מה פתאום הם מתים? לכן אומר הכלי יקר, חיפשו רבותינו דבר שנקרא אש זרה, אש שהיא זרה. זה לא הפשט הוא שהם לקחו אש זרה, כי אש זרה היא לא נקראת זרה, כי אם יש מצווה להביא מן העדיות רק היום לא, זה לא נקרא אש זרה, אומר הכלי יקר. אז מה זה אש זרה? אומרים חז"ל, הם שתו יין. שתויי יין, אדם ששותה יין הוא בוער, הגוף שלו כולו נמצא בתבערה. אם הגוף שלו נמצא בתבערה, יש איזו בחינה מסוימת של אש זרה. למאן דאמר לא לקחו להם נשים, אז בער בהם התאווה הזאת. התאווה הזאת נקראת בחז"ל בשם אש. איפה מצאת? בנורא דבי עמרם, גמרא במסכת קידושין. כשהוא רצה לטפס שם על הסולם, אז הוא צעק נורא דבי עמרם. למה הוא צעק נורא? כי התכונה הזאת היא תכונה של אש.
אומר לנו הכלי יקר, אש זרה זה לא נקרא אש זרה לכאורה, כי יש מצווה להביא מן הדיות, רק היום אין מצווה, כי היום רצו שתרד אש מן השמיים. אז מה זה אש זרה? אש זרה של הבחינות האלה שמבחינה של אש. וככה הוא מבאר אחת לאחת את הדברים. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת בקו אחר לגמרי, והוא קודם כל להקדים לו הקדמה. בחז"ל במדרש רבה, פרשה חף עוד וב, אמר רב ברכיה, רבי יחא לפני שהוא התחיל ללמוד את הנושא של נדב ואביהו, הוא פתח בפסוק, גם אנוש לצדיק לא טוב, פסוק בספר משלי. אמר הקדוש ברוך הוא, אף על פי שהענשתי את אהרון ולקחתי שני בניו ממנו, לא טוב. העונש הזה הוא לא טוב. אז למה עשיתי אותו? עשיתי אותו בגלל סיבה אחת, להכות נדיבים עלי יושר. רציתי להכניס מורה בפחד, להכניס מורה בעם ישראל, לכן עשיתי את זה. דהיינו, על פי מה שכתוב כאן במדרש, הקדוש ברוך הוא אומר שהעונש הזה לא כביכול היה כאן איזשהו חטא. על הכנסת אש זרה לבד לא צריכים להרוג אותם. אלא מה? אנוש לצדיק לא טוב. אז למה עשיתי את זה? הסיבה היא אחת, להכות נדיבים על יושר, כדי ללמד את כלל ישראל מורה בפחד מהמקום הזה שנקרא משכן. האמת היא שמשה רבינו, בשעה שהוא מנחם את אהרון הכהן, כתוב בחז"ל שהוא אמר לאחיו אהרון, תדע לך, אני שמעתי מהקדוש ברוך הוא עוד כשהייתי בשמיים, שביום שהוא יעשה את המשכן, הוא ייקח את אחד מאיתנו. ונקדש בכבודי, אל תקרי בכבודי, אלא במכובדי. יודע הייתי, אומר לו, שיתקדש הבית במיודעיו של מקום. והייתי סבור או בי או בך, עכשיו אני רואה שהם גדולים ממני ממך. רבותיי, זה לא דברי נחמה. משה רבינו לא הולך לנחם את אח שלו. שהוא בא, מנחים נפטר, מנחים משפחה שנפטר, אומרים לו, היה גדול, היה זה, זה דברי נחמה. משה רבינו לא מוציא מילים של נחמה סתם. משה רבינו אומר לו, שמעתי מפי הגבורה, שהקדוש ברוך הוא בשעה שהוא יחנוך את המשכן, או אני או אתה נלך, הוא אמר לי, בקרוביי הקדש. הוא אמר לי שבקרוביי, הקרובים חשבתי או אני או אתה. הקדוש ברוך הוא בחר בהם, פירוש הדבר שהם גדולים ממני וממך. ותכף אנחנו נראה מה שהזוהר אומר עליהם. אם ככה, נוכל בעזרת השם עכשיו קצת להעצים את העניין. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לעלות להר סיני, בשמות פרק כ"ד, ואל משה אמר עלה אל השם, אתה אהרון נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל. מי עלה? ויעל משה ואהרון נדב ואביהו. הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה רבינו, תגיד לאהרון ויעלה אהרון עם בניו. מהבנים של אהרון אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מי עולה להר סיני? ואל משה אמר, עלה אתה, אהרון נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר לא עולים. רק נדב ואביהו יכולים לעלות. למה הקדוש ברוך הוא העלה אותם? כי הקדוש ברוך הוא ראה אותם כממשיכי משה ואהרון. הקדוש ברוך הוא ראה שנדב ואביהו הם ראויים לעלות להר סיני. בא הזוהר בפרשת אחרמות ואומר יסוד נורא, נקרא כמה שורות מהספר שלו וננסה להבין בכלל מה הולך כאן. אומר הזוהר, פרשת אחרמות, הזוהר פותח בשאלה, נדב ואביהו מתו בראש חודש ניסן, ואנחנו קוראים פרשת אחרמות ביום הכיפורים. שואל הזוהר, מה קשור הקריאה למותם של נדב ואביהו ליום הכיפורים כשהם מתו בראש חודש ניסן? תקרא את זה בתורה, בראש חודש ניסן. בראש חודש ניסן אנחנו קוראים על קורבנות הנשיאים. למה אתה קורא את זה ביום הכיפורים? כותב הזוהר, בכל זימנה דצדיקאיה משתלקי מאלמה, דינה משתלק מאלמה. בכל פעם שצדיקים משתלקים מהעולם, הדין משתלק מהעולם. ומתתון דצדיקאיה מחפרת על חוי ודרה. פטירת צדיקים מחפרת על חובות הדור. ועל דה פרשתה, דבני אהרון ביומא דכיפוריה קרינא לי. הפרשה הזאת שפטירת בני אהרון, אנחנו קוראים אותה ביום הכיפורים. למהווה כפרה לחובהון דישראל. אנחנו קוראים את הפרשה הזאת ביום הכיפורים, כי עצם קריאת הפרשה הזאת מהווה כפרה על חובותיהם ועוונותיהם של ישראל.
נדב והביאו כותב הזוהר, בלכודו היא שקולין הוו לקבל עין זקנים. נדב והביאו לבד היו שקולים כנגד כל השבעים זקנים. ובגין כך, בגלל זה מיטתון מחפרה על ישראל. דהני תרי לא השתקחו כבתי בישראל. אין כמו השתיים האלה בעם ישראל. כמו נדב והביאו אין בעם ישראל. אומר הזוהר, אומר הקדוש ברוך הוא, התעסקו במיטתון דצדיקאיו, ביום הכיפורים תקראו את הפרשה של אחרי מויס במיטת נדב והביאו, והתחשב לכון, ויחשב לכם כאילו אתם מקריבים קורבנים בהיומה לכפרה עליכו. בזה שאתם קוראים בתורה נחשב שאתם מקריבים קורבנות, דתנינן, כל זימנה דישראל יהון בגלותה ולא יקריבון קורבנים בהיומה. כל זמן שישראל בגלות ואין בית המקדש לא מקריבים קורבנות בבית המקדש, ואינון תרי סעירין לא יחלין לקרבה יהל לכון דחרנה דתרי בני אהרון והתכפר עליו. אין לכם את הסעירים המשתלחים אחד לעזאזל ואחד לשם, תקראו בתורה את הפרשה הזאת ויחשב לכם כאילו הקרבתם את הקורבנות ביום הכיפורים. רבותיי, עוד שתי שורות בזוהר. וכל המצטער על אבודהון דצדיקאיה, מי שביום הכיפורים מצטער על פטירתם של נדב ואביהו, או אוכי דימין עליו, או מוריד עליהם דמעות ביום הכיפורים, הקדוש ברוך הוא מכריז עלי ואומר, ושר אבוניך וחטאתך תכופר, ולא עוד, אלא דלא ימותון בנוי ביומוהי, ועליו נאמר, ירא זרע ויאריך ימים. רבותיי, מי שביום הכיפורים, בשעת קריאת התורה, מסוגל להוריד דמעות על פטירתם של נדב ואביהו, אומר הקדוש ברוך הוא, ושר אבוניך, וחטאתך תכופר. אתה בוכה, אמת ובלי ילדים. אתה אם אתה בוכה עליהם, תזכה שאף ילד לא תקבור בחייך. רבותיי, אתה קורא את הזוהר הזה ולא מבין מה הולך כאן. אם נאמר שנדב ואביהו מתו בגלל חטא, בגלל אבון, אז מה אנחנו מבקשים בזכות הצדיקים האלה? אם אתה אומר שהם התחתנו, הם לא התחתנו, או שהם אמרו מתי ימותו משה ואהרון, או שהורו הלכה בפני משה, או שנכנסו שטויי יין, או שהם נכנסו בלי בגדים, או שנכנסו בלי קידוש ידיים ורגליים, אז אני לא מבין. אדם שמת בגלל שהוא חטא, אתה מבקש בזכותו ביום הכיפורים, אז תקרא פרשת קורח. גם קורח חטא. קורח גם הקטיר קטורת ומת, הוא חטא ומת, קורח לא היה ילד קטן. חז"ל אומרים, קורח מתואני אהרון היה, תסתכלו מה שהרי הקדוש אומר, שהעתיד לבוא, על זה נאמר, צדיק התמר יפרח, סופי תיבות קורח. אז קורח אתה לא קורא ביום הכיפורים, למה? הוא מרד במוישה רבינו. האם אתה אומר שנדב ואביהו חטאו במה? שנדב ואביהו ערערו על המנהיגות של מוישה רבינו, אמרו, מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה ננהיג? אז מה אתה מבקש ביום הכיפורים עליהם? אתה מבקש, ריבונו שלם, תסלח לנו, תאמרו, תביא לנו כפרה בזכות שני הצדיקים. אם אתה בוכה, מובטח לך שלא ימותו בניך בחייך. הבטחה של הקדוש ברוך הוא, הבטחה של הזויה. מרגלית, אם מדובר כאן שהם היו אנשים שחטאו, איך אתה יכול לבקש בזכותם? אם הם לא חטאו, והקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו ונקדש בכבודי, הם לא היה בהם חטא. רק הקדוש ברוך הוא בחר שני אנשים גדולים כדי שיתקדש המקום בזכותם. אם אתה מדבר על מצב כזה, אין שום ספק. אבל אם חזן מחפשים כל הזמן אבונות, אם מחפשים אבונות, איך אתה יכול לבקש בזכותם? את השאלה הזאת מצאתי בבאר יוסף, סליחה, בבאר מוישה מאושרוב, וכאין זה, תמצאו גם במכתב מאליהו בחלק ב', כמדומני עמוד 244. אני אומר את זה מתוך הזיכרון, אני מקווה שאני לא טועה. שאלה נוספת מצאתי בבאר יוסף, שאלה נפלאה שמתקשרת לעניין הזה, רק אנחנו נסביר אותה בעזרת השם בסוף את התירוץ. הוא שואל שאלה מאוד יפה. חז"ל אומרים, גמרא במסכת סנהדרין דף נ"ב ויקרא רבה פרק כ', וכבר היו משה ואהרון מהלכים בדרך, ונדב ואביהו מתהלכים אחריהם, וכל ישראל אחריהם. אמר לו נדב לאביהו, אמתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה ננהיג את הדור? אמר להם הקדוש ברוך הוא, נראה מי קובר את מי.
אמר הפאפה היינו דאמרי אינשי, גם ליסבי דתאיני משחי דהוגני. זה מה שאומרים, במדרש שמופיע בלשון הקודש, זה מה שאומרים, הרבה שיחים מתו, ועשו בורותיהם שטיחים על גבי אמותיהם. שואל הבר יוסף, לרב יוסף סלנט, אומר, אני לא מבין. נדב ואביהו, ששקולים כנגד 70 סנה, 70 זקנים, הולכים אחרי משה ואהרון, אומרים, מתי ימותו הזקנים האלה? זה מה שעומד להם בראש? מתי ימותו? הם חרוצים להחליף? מה, הם רוצים את הוולבו? זה מה שעומד להם, מתי ימותו שני זקנים? איך אתה מבין את זה? אתה מדבר כאן על אנשים ברמה לגמרי אחרת. הם אומרים, מתי ימותו שני זקנים האלה? אפילו אם תגיד שיראו בליבם, והקדוש ברוך הוא מגלה את זה. איך מבינים את הערעור הזה של נדב ואביהו? שאלה נוספת ואחרונה במקבץ הזה, תפתחו ספרי. כתוב בספרו, אף הם בשמחתם, כיוון שראו אש חדשה יורדת מן השמיים, עמדו להוסיף אהבה על אהבתם. המדרש כאן אומר, מה שהם הביאו אש, הם רצו להוסיף אהבה על אהבה. מה זאת אומרת להוסיף אהבה על אהבה? עד כאן סדרת השאלות, ובזה אנחנו רוצים בעזרת השם, להתחיל את התירוץ. כדי להבין את התירוץ, צריכים להקדים הקדמה. התירוץ הוא אליבא דשיטה אחת, מתוך י"ב או ה-15 דברים שמביאים חז"ל, מה היה החטא של נדב ואביהו. אנחנו נדבר רק על דבר אחד, אבל מתוך הדבר הזה, אם תבינו אותו, אפשר להכניס בתוכו לפחות 8 או 9 דברים בתוך אותו נושא. ובואו נראה, רבותיי, דברים נפלאים ביותר שמצאתי בספר יערות דבש של רבי יונוסן אייבשיץ, בדרוש ב' לבית בטבת. הוא אומר יסוד נפלא, אבל קודם כל נקדים לו הקדמה. חז"ל אומרים, למאן דאמר שטויי יין נכנסו. שואלים חז"ל, מה זה שטויי יין נכנסו? אתה קורא את זה, חושב, מה שטויי יין? לפני שהם נכנסו לתוך המשכן, אז מה הם עשו? נכנסו למקום, לחנות, וקנו שם, אני יודע, קוראים לזה אמרלד ריזלינג, בציר 2003, ומילאו כמה כוסות, אמרו, לפני שאנחנו הולכים להקטיר קטורת, בוא נשתה. נשתה 1, 2, 3, עד שהראש יהיה במצב טוב, ואחרי זה ניכנס להקטיר קטורת. ככה אתם מכירים את נדב ואביהו, זה פשט שטויי יין. אבל כתוב, שטויי יין נכנסו. בא הראש בתשובה, ושואל, אני לא מבין, ולמה אסור לשתות יין? איפה כתוב בכלל שאסור לשתות יין? איפה כתוב שאסור לשתות יין? מיד אחרי שמתו נדב ואביהו, אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן, יין ושחר על טשט. אז מתי אסור להם לשתות? ממתי נאמר להם שאסור לשתות? אחרי זה. אומר המדרש רבה, משל למה הדבר דומה? משל למלך שהעמיד את קרוב שלו בשמירת הארמון, ואותו שומר עמד על פתח של חנויות, לפתע עבר שם המלך והוריד לו את הראש, ואין אדם יודע למה עשה את זה. כולם בפחד, אוהבו של מלך. עובר המלך, רואה אותו, טק, מוריד לו את הראש. הוא לא אומר להם למה, לא מדבר איתם שום דבר, הם אינם. הלך המלך ולמחרת מינה במקומו מישהו. הוא מינה למחרת במקומו מישהו ואמר לו, אדוני, אתה ממונה על הארמון, על החנויות האלה אל תסתכל. כולם עכשיו יודעים למה הוא הרג אותו. למה הוא הרג אותו? כי הוא הסתכל בחנויות. אומרים חז"ל, זה מה שאומרים כאן, כך ותצא אש מלפני השם, ותוכיחה לא יסום, ואין אנו יודעים מפני מה מתו, פתאום אינם. מה עשו? אלא ממה שמצווה את אהרון ואומר לו, יין ושחר על טשט, אנו יודעים שלא מתו, אלא מפני היין. והיות ואהרון שתק, נגלה אליו הדיבור בפני עצמו ואמר לו, יין ושחר על טשט. שואל הראש, אם זה נאמר להם אחר כך, מה אתה רוצה מהם עכשיו? אז למה הרגת אותם? כותב המתנויס כהונה, אומר נכון, אסור לה, אין סיבה להרוג אותם, כי עדיין לא נצטוו. אומר המתנויס כהונה, אבל ההיגיון של בן אדם, אתה הולך להיכנס לפני מלך, מי שותה לפני מלך? אתה, לא כתוב, אבל אתה הולך לפני מלך. חשבתי לומר, אני אל תיקחו את זה, אני רק בהלך מחשבה. יכול להיות שמה שכתוב במדרש שהבאנו קודם בתנחומה בפרשס נויח, כתוב שבזכותו של שם הם יצאו רק עם נטיית נשמה, בלי שריפת גוף ושריפת בגדים. אומר המדרש, למה? כי שם כיסה את נוח. שם כיסה את נוח
והיות והוא כיסה אותו, אז לכן הם מתו עם הבגדים, ומתו בלי שריפת הגוף. שאלנו, מה זה קשור? אם אתה אומר שכל זה, למה הם נכנסו לתוכו, עדיין לא נצטוו על איסור של שתיית יין, יכול להיות שזה מה שכתוב, שנוח התגלגל ככה, היה להם לדעת מה קורה לבן אדם שמתגלגל מתוך שהוא שותה יין. אומר המתס קונה, ההיגיון אומר, אתה נכנס לפני ולפנים, אל תשתקר. אבל רבותינו, הרבה מרבותינו שואלים את השאלה הזאת, הם לא מבינים בכלל מה התביעה, יש הלכה בשולחן ערוך, כל השמחה שיש לנו בחג, ברוך השם עברנו את חג הפסח, אין שמחה אלא בבשר ויין, יין ישמח לבב אנוש, אז מה העניין הזה שאנחנו לא משתמשים ביין, מה היה איסור ביין, רבותינו שואלים את השאלה. טוב, מה? לא הבנתי. לא, אני אומר, אבל אתה רואה שיש שמחה, אדם רוצה לשמח את עצמו, אז אם היה יום שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, יום התחלה, אתה שתו משהו. טוב, ראיתי כמה ששואלים, הרי בדוד המלך עצמו משבח על היין, ויין ישמח לבב אנוש, אז רצו לשמוח, טוב. בא רבי יונס נבשיץ ועונה תשובה, אבל לתשובה שלא צריכים להקדים הקדמה, הוא עצמו מביא את ההקדמה. ישנה גמרא במסכת בבא בסרא, באגדות רבא בר בר חנה, מספר את הגמרא סיפור. רבא בר בר חנה בא אליו ישמעאלי אחד, ואומר לו הישמעאלי, תא ואח ולך, בוא ואני אראה לך מתי מדבר. אני יודע, הוא ישמעאלי, הוא בדואי, עובד הרבה בערבות המדבר, הוא מתמצא בדרכים, הוא אומר, אני מצאתי איפה קבורים מתי מדבר. מתי מדבר הרי מתו כל שנה 15,000 ותשעה באב, כידוע לכולם, כמו שתוספות אומר, והוא כנראה מצא את אחד מבתי הקברות האלה. אמר לו, בוא ואני אראה לך מתי מדבר. הלך איתו ביחד והראה לו, איפה חזיתינו, אומר אבא בבא חנה, ראיתי אותם, ודמו כמנדה מבסמי, ראיתי אותם, הם היו נראים כמו שיקורים. כמבסמי, אומר כאן הרשב"ם, היו נראים בפנים צהובות כשטויי יין. הוא ראה את דור המדבר, הוא הסתכל על המתים, והוא ראה את כולם עם פנים צהובות, היו נראים כמו שיקורים, שטויי יין. וגנו הפרקד, הם שכבו על הגב. טוב, הגמרא ממשיכה, נמשיך את זה, אבל זה לא נוגע אלינו, הקטע שנוגע אלינו זה רק הקטע הזה. ממשיכה הגמרא, והבזקיפה ברכה יד אחד מניו, אחד מהמתים שכב כשהרגליים שלו מקופלות, הוא לא שכב ישר, מי שמת בצורה כזאת ולא מיישרים לו את הרגל מיד, אז הרגל ישרת באותו תנוחה, צריכים מיד ליישר את הרגל, ואם לא, רחמנא ליצלן, צריכים פשוט לשבור את הרגל, אין דרך אחרת. כנראה שהוא מת ככה בצורה הזאת, והוא נשאר עם התנוחה הזאת, הוא שכב עם רגל מקופלת כלפי מעלה. מספר רבא בבא חנה, שאותו ישמעאלי רצה להראות לי מה הגודל, מה הגובה של אותם בני אדם, שהוא שוכב עם הרגליים ככה, הלך הישמעאלי הזה תחת רגליו של אותו בן אדם, הוא רכב על גמל, תראו לעצמכם גובה של גמל, אני לא יודע כמה הוא, 2 מטר פלוס, רכב על גמל, חצי גוף שלו תיקחו מלמעלה עוד מטר, הוא הרים את היד שלו והחזיק ביד עוד חרב למעלה, ועם זה ביחד הוא עדיין לא הגיע לכיפוף של הברך. כך מספר רבא בבא חנה. בהמשך הוא מספר שהוא ראה שיש להם ציצית, אז הוא לקח את הציצית, הוא קרא כנף אחד של אחד מהם, והוא לקח את זה איתו, הוא רצה להביא ראיה מהציצית שלו, הוא רצה להביא איזושהי ראיה, ובאותו רגע שהוא לקח את הציצית, הוא קיבל שיתוק. רבא בר חנה לא יכל לזוז. אמר לו, הישמעאלי הזה, נו בוא כבר, אומר לו, אני לא יכול לזוז. אומר לו, תגיד לי, סחבת מהם פה משהו? אמר לו, כן, לקחתי ממנו כנף. אומר, אדוני, תחזיר לו את הכנף של הציצית, אחרת אתה לא תזוז מפה. הם כנראה ניסו כבר לגנוב כמה פעמים ולא הלך, יש להם ניסיון. הלך, הרזיר שם את הציצית ויכל ללכת. זה הגמרא. שואל רבי יונס לייבשיץ, אומר, אני לא מבין. מה הגמרא מספרת לנו כאן? מילא תספר על הגודל, דבר מעניין. הגמרא מספרת שרבא בבא חנה אומר, ראיתי אותם, הם היו נראים כמו שיכורים. מה זה נראו כמו שיכורים? אתה מדבר כאן מאות שנים אחרי זה, נראו כמו שיכורים? מה זה היו? דמו כמבסמי, היו נראים כמו שיכורים. עוד דבר הוא אומר, מה זה בגנו הפרקד, הם שכבו על הגב. כל אחד שוכב על הגב, כל החיים אנחנו על הפנים, בסוף הופכים אותנו. מה זה, גנו הפרקד, הם שכבו על הגב, כל המתים שוכבים על הגב. מי שהופכים אותו על הפנים, זה רק קבורת חמור, אומרים חז"ל. אז מה זה גנו הפרקד? כולם שוכבים ככה. מה החידוש הגדול?
זה שאלתו של רבי יונסון אייבשיץ בספר יער ראש דבש, ואנחנו בעזרת השם רוצים להמשיך בדברם. אומר רבי יונסון אייבשיץ, ירמיהו הנובי בפרק למד א' בספר ירמיהו אומר, לא יאמרו אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיכנה, כי איש באבונו ימות. לעתיד לבוא לא יהיה מצב כמו היום, שאבות אכלו בוסר והבנים משלמים את המחיר. בעתיד לבוא, איש באבונו ימות, כל אחד בחטא שלו. הבנים לא ישלמו את המחיר של האבות. של רבי יונסון אייבשיץ, הרי מדובר לעתיד לבוא. רק לפני שבועיים, שבוע, 10 ימים, אמרנו בליל הסדר, ואתה הקדוש ברוך הוא, ושחט למלאך המוות, עם זה סיימנו את כל החדגדיה לפני שהתחלנו שיר השירים. אז יבוא הקדוש ברוך הוא וישחט את מלאך המוות, אז אין מלאך המוות. אם אין מלאך המוות, אין יצר הרע, אין שטן, אומרת הגמרא במסכת בבא בשרי. הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, זה אותו בן אדם, אותו מלאך. אם זה אותו מלאך, אז אם שחט, יבוא הקדוש ברוך הוא וישחט את מלאך המוות, אז אין מלאך המוות. אם אין מלאך המוות, אין שטן, אז אין חטאים. אם אין חטאים, אז מה שאיש בחטאו יומתו, אין חטאים יותר. הגמרא בסוכה, דף נ"ב, אומרת הגמרא, שיבוא המשיח, יהיה לוויה גדולה בירושלים. איזה לוויה? צדיקים בוכים, רשעים בוכים, בכיות יהיה עד השמיים. מלווים את השטן, מלווים את היצרו, מלווים אותו לקבורה. אין יותר עבירות. אז מה זה איש בחטאו יומתו? כך שואל רבי יונסון אייבשיץ. שאלה נוספת הוא שואל, כתוב בפיוט של נתן אתוי כבקדוש הסיועים, אנחנו כבר פחות משישה חודשים עד ראש השנה, 5.5 חודשים, פחות אפילו, כבר רק 5 ועוד שבוע, כבר צריך להתחיל להתכונן. נמצאים בהקדמה לראש השנה, ושם בפיוט של נתן אתויקב כתוב, אמר רבי אמנון ממגנצה, ומלאכים יחפזון וחילו רעדה יוחזון, ויאמרו הנה יום הדין, לפקוד על כל צבא מרום בדין. הוא שואל, מה מלאכים יחפזון? מה הם פחדים? מה קרה? יש להם דין? אין להם דין. הדין הוא כאן למטה, צריכים לראות. שם למעלה מה יש לראות? המלאכים צריכים לשבת בשקט. אז יש כאלה שאומרים שהמלאכים שנבראו מהעבירות ונבראו מהמצוות, הם יחפזון, הם רעדה יוחזון. המלאכים האלה שמסתכלים איך התפללנו מאיריב ואיך התפללנו שחריס, הם באים להגיד איך התפללנו מאיריב, והם יודעים מה זה המאיריב למעלה. הם רועדים מפחד. אנחנו למטה פחות רועדים, חושבים שיש לנו מלאכים שמייצגים אותנו. אז אומרים, יש חלק מהראשים אומרים, המלאכים הכוונה לאלה, אבל שואל רבי יונסון אייבשיץ, מה יש למלאכים לפחד? בא רבי יונסון אייבשיץ ושואל שאלה נוספת, האם מלאכים חוטאים? כך הוא שואל, אין להם יצר הרע. מאיפה אתה יודע? ידע אישי? יש למלאכים חוטאים או לא? עוד אומר לך הצדיק פה שהוא מכיר מלאכים שיש להם חטאו. מה הוא מכיר? הוא אומר שהוא מתכוון לעוזה ועזאל, שני מלאכים שירדו לארץ וחטאו. אז יש להם יצר הרע. יש להם יצר הרע. רק לפני שבוע, לפני שבועיים, השיעור האחרון שדיברנו, לא, שבועיים, לפני זה, דיברנו על ככה ששני המלאכים שהלכו להפוך את סדום, אמרו ללוט, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, וניתחו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא, קופלם את זין שנים. אתה רואה שמלאכים כן חוטאים. אז יגיד התלמיד חכם פה שאומר, כאן בארץ הם, לא, כאן בארץ הם חוטאים. למה? כי המלאכים, עוזה ועזאל, אמרו לקדוש ברוך הוא, מה, בני אדם חוטאים? תוריד אותנו למטה, לא נחטא. אומר לקדוש ברוך הוא, כאן למעלה אתם לא חוטאים, כי אתם רואים אותי. תרדו למטה, תסתובבו בין כל היצר אורי שיש פה, אל תהיו בטוחים שלא תחטאו. ירדו למטה וחטאו, זה עוזה ועזאל, זה יום הכיפורים, זה עזאזל. טוב, אז מלאכים חוטאים, איפה הם חוטאים? פה. שהם יורדים פה למטה, הם חוטאים, נמצאים פה בין בני אדם עם היצר הרע, ואז עם אלה גורם להם לחטוא. אבל למעלה? אין חטא. מה? למעלה? ליד הקדוש ברוך הוא חוטאים? מי יכול לחטוא שם? כתוב שם בחז"ל שנהר דינור, גמרא במסכת חגיגה, נהר דינור, שהנשמה מגיעה למעלה לפני שהיא נשבת בדין לכיסא מרומים, היא טובלת בנהר דינור. שואלת הגמרא, מאיפה יוצא נהר דינור? אומרת הגמרא, מזעתן של מלאכים. המלאכים מרוב פחד מזיעים, מהזיעה הזאת נברא נהר דינור. בשמיים מי חוטא? שואל רבי יונסון אייבשיץ, אבל בגמרא מצאנו כמה מלאכים שחטאו למעלה. כך הוא שואל. הוא מביא את הגמרא במסכת חגיגה. הגמרא אומרת שם 4 נכנסו לפרדס. אחד האנשים שנכנס לפרדס והתפקר, קוראים לו אלישע בן אבויה.
אלישע בן אבויה, אחד הסיבות שהוא התפקר, הוא עלה למעלה לפרדס, והוא ראה דבר שהוא אמר שלא יכול להיות דבר כזה, אמרו לו שאין ישיבה במרום, כך אומר יחזקאל. ראיתי את השם יושב על כיסא רם וניסה, רק הקדוש ברוך הוא יושב, והוא פתאום ראה עוד דמות יושבת, הוא אמר, איך זה יכול להיות שעוד דמות יושבת? זה סימן שרחמנא ליצלן יש למעלה שתי רשויות, ירד מן הדרך. ועל הדבר הזה הלקוהו למלאך שקוראים לו מתת בשישין פולסא דנורא. הלקו אותו ב-60 מכות של אש. אומר שם המרשו, למה 60 מכות? כי המכות הן פי 3 מהגיל שאתה מתחיל לקבל את העונשים. בן אדם מקבל עונשים מגיל 13, הוא מתחיל להיענש, אז הם אלה נותנים למתת מלכות. בשמיים האנשים מגיל 20, אז בשמיים זה פי 3, זה שיטין פולסא דנורא. דווקא על הגמרא הזאת יש לי תירוץ, אבל רבי יונתן לוישיץ מביא את הגמרא הזאת. השאלה מתעצמת מגמרא אחרת ביום ע"ז, שאומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא אמר לגבריאל לקחת גחלים ולזרוק על ישראל. וגבריאל אמר לכרוב, תביא לי גחלים. הכרוב הביא לו גחלים מתחת לכיסא, ובזמן הזה שהכרוב העביר לגבריאל הצטלנו הגחלים, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, אם גבריאל היה לוקח את הגחלים מתחת לכיסא וזורק עליהם, לא היה נשאר מסוניהם של ישראל שריד ופליט, הם היו פשוט נעלמים לגמרי. שואל הקדוש ברוך הוא, אמרתי לך לקחת, למה אמרת לכרוב? ועל דובר זה הלקו לגבריאל בשיטין פולסא דנורא, אומרת הגמרא ביומי עין זין. שואל רבי יונתן לוישיץ, אני לא מבין, מלאך אין לו יצר הרע. אתה אמרת ידע אישי אין לו. אז איך מלאך עושה את זה? אם הקדוש ברוך הוא אומר לגבריאל לקחת, מה אתה נותן את זה לכרוב? אם אין לו יצר הרע, מה הוא חוטא? אני לא נכנס לזה שתוספות בחגיגי אומר חדשים לבקרים רבה אמונתך, אומר תוספות, שמלאכים צעירים שנבראים באותו יום הם לא יודעים את סדר המלכות למעלה, וכששרים משוררים לקדוש ברוך הוא לא משוררים סתם ככה, יש היררכיה של שירה, ונותנים באהבה רשות זה לזה. המלאכים הצעירים לא יודעים את הסדר, וכשאומרים לשיר הם שרים. מי אמר לך לשיר? באותו רגע שהם שרים לו ברשות הם נשרפים באותו רגע, כך אומר תוספות בחגיגה. אז בשמיים שורפים מלאכים, על מה? הם עושים דברים שהם לא נצטוו, של רבי יונתן לוישיץ. איך מלאך חוטא? בא רבי יונתן לוישיץ ואומר יסוד נפלא להבנת העניין. מלאכים לא חוטאים בחטא שלנו. למה הכוונה? אומר רבי יונתן לוישיץ, יש שני סוגים של חטאים. יש יצר הרע של תאווה וחמדה, זה היצר הרע שלי, לא שלכם. היצר של תאווה וחמדה לוקח את הבן אדם למחוזות אחרים, זה היצר הרע שיש לבן אדם. יש דבר שנקרא חטאם של מלאכים. מה זה חטאם של מלאכים? ישנם בשמיים הרבה סוגים של מלאכים. יש מלאך, יש אופן, יש שרף, יש חיות, הרבה סוגים. אני לא יודע בדיוק איך זה עובד שם. אבל כל מלאך יש לו תפקיד. זה עושה את זה, זה עושה את זה, זה עושה את זה. אחד נמצא מסביב לכיסא, אחד מחזיק בכיסא, אחד נמצא ליד, אחד שר, אני לא יודע בדיוק איך זה הולך. יש ספר רזיאל המלאך, ורזיאל המלאך שם מדבר על כל המושגים האלה. הפעם פשוט מדפיסים את זה כל כך קטן שאתה לא מספיק להלל בזה. זה רק לשמירה מפני שדים. אבל בכל אופן, זה ספר קטן, ראיתי בספר על החופץ חיים מאיר עיני ישראל, שאז זה בחור אחד, היה בחור אחד שלא היה לו איפה לישון. הוא הגיע לישיבה לרדין, וכל המיטות תפוסות, אמר לחופץ חיים, עד שיתפנה, זה חתן יעזור, בוא תישן אצלי. הוא בא לישון אצל החופץ חיים, אני מתאר לעצמי שהוא ראה את כל הלילה, לישון אצל החופץ חיים בחדר. חופץ חיים שאל אותו, תגיד לי, לפני שאתה הולך לישון, אתה נוהג לקרוא משהו? הוא אומר לו, כן. מה? מהמדרשי חז"ל, מה אתה נוהג לקרוא? אומר לו, מה שמזדמן. נתן לו החופץ חיים רזיאל המלאך. תקרא, הוא אומר. הוא התחיל לקרוא רזיאל המלאך. הוא חשב שמכינים אותו לקראת הביקור של הלילה. מי אמור לבוא לבקר? הוא שואל את החופץ חיים. הוא אומר, מה נתת לי רזיאל המלאך? הוא אומר לו, רציתי שתדע מה נעשה בשמיים, תראה כמה הקדוש ברוך הוא גדול, תראה כמה טריליונים של מלאכים מקיפים אותו, תדע מה הגדל של הקדוש ברוך הוא, רזיאל המלאך. בקיצור, כל זה מה שכתוב, יש סדרים בשמיים, אומר רבי יונתן לוישיץ, כל מלאך רוצה להתקדם מעבר למידה שלו. המלאך ששר רוצה להיות ליד הכיסא.
הוא רוצה להיות כמו השרף, והשרף רוצה להיות כמו חיות הקודש. כל מלאך רוצה להתרומם ברוחניות, לא בגלל כובד. הוא רוצה קרבה של אלוקים, הוא רוצה ליד הקדוש ברוך הוא להיות. השאיפה של מלאכים זה שאיפה אחרת לגמרי, זה יצר אורי אחר. זה יצר אורי שרוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, זאת השאיפה של מלאכים. זה היצר אורי של מלאך. לטפס לגבהים שאסור לו לטפס. זה היצר אורי של מלאכים. כלפי מה הדברים אמורים? אומר רבי יונוס נייבישיץ, בוא ונסה להסביר. דע לך שנדב ואביהו עשו פעולה בהקריבם אש זרה לפני השם. מה הם עשו? אתה חושב שתו יין? תפסו אמרלד ריזלינג, גמרו בקבוק ונכנסו פנימה? נדב ואביהו רצו להתקרב ליד הקדוש ברוך הוא. הם רצו לטפס לגבהים שהיה אסור להם לטפס. הם טיפסו גבוה מדי למקום שהיה אסור להם לטפס. זה פירוש הדבר, בקורבתם לפני השם וימותו. כדברים האלה ממש, בלי שהוא מזכיר אף מילה, אבל כדברים האלה ממש תמצאו ברוחיים הקדוש בפרשת סחר מויס. אומר האורחיים, בקורבתם לפני השם וימותו, פירוש שנתקרבו לפני האור העליון בחיבת הקודש ובזה מתו, והוא סוד מיתת הנשיקה. שבו מתים הצדיקים. חז"ל מונים בבור ובבשרה בסך הכל שישה אנשים שלא שלט בהם מלאך המוות, והקדוש ברוך הוא לקח אותם במיטת נשיקה. אתה רואה אנשים כותבים במודעות, הוא מת במיטת נשיקה ממלאך המוות. מהקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, רק שישה מתו. זה מה שכתוב בגמרא. אולי עוד אחד, השם קוראים, אנשים קוראים, מת במיטת נשיקה, מוצאים איזה ביטוי. בקיצור, בגמרא כתוב שישה, עוד אחד אולי, לא שלטה בו רימה. אומר האור החיים הקודש, דד לך, שמה שעשו נדב ואביהו זה סוד הנשיקה. אלא מה? אומר האור החיים, והנה הם שווים נדב ואביהו לכל שאר הצדיקים, אלא הפרש הוא שאותם צדיקים שמתו במיטת הנשיקה, הנשיקה התקרבה אליהם, ואילו נדב ואביהו התקרבו אל הנשיקה, ואומרו בקורבתם לפני השם וימותו. הם התקרבו אל הקדוש ברוך הוא. התקרבו למקום שאסור להם להתקרב. ושם הם מתו. רמז הכתוב בהפלאת חיבת הצדיקים. הגם שהיו מרגישים במיטתם, נדב ואביהו ידעו שברגע שהם מתקרבים למקום הזה הם מתים, לא נמנעו מלקרוב לדבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חשיקות, מתיקות, עתקלות נפשם מהם ואבן. אומר לרחיים הקדוש, הם ידעו שהם נכנסים בפנים, הם לא חוזרים משם. אז למה אתה עושה את זה? הם לא יכלו להימנע מהערבות, המתיקות, החשיבות והחשיקות שיש בהצמדות לשכינה. אומר הרחיים, ובחינה זו, אין מכיר איכותה והיא משוללת ההכרה, לא מפי מין אנושי ולא מפי כתבו, ולא תושג בהשרות מושכל הגשם. כותב הביאור אור יקר על אור החיים הקדוש, אי אפשר להשיג את זה לאדם שיש לו גוף. הוא סוד רוחני ולא ישיגו משיגי הגוף. רבותיי, בוא נתבונן מה אומר לנו אור החיים הקדוש, בוא נתבונן מה כותב רבי יונס נייבישיץ. אנחנו לא מבינים את זה, אבל בוא נביא כמה דוגמאות. יש גמרא במסכת יומא דף ט', אומרת הגמרא, בית ראשון עמד 410 שנים, כמה כהנים הלכו שמה? 18 כהנים ב-410 שנים. בית שני כמה עמד, אומרת הגמרא, 420 שנה, וכמה כהנים? 300 כהנים. אז בוא נראה, 420 שנה יורד לך 40 שנה של שמעון הצדיק, נשאר לך 300, נשאר לך מ-420, יורד 40, נשאר 380. 80 שנה יוחנן כהן גדול, כמה נשאר? 300. אני טועה או לא? 300. יורד לך 10 שנים של ישמעאל בן פאבי, נשאר לך? 290. 11 שנים רבי אלעזר בן חרסום? 279. וב-279 שנים 300 כהנים. 300 כהנים ב-279 שנים, זאת אומרת שכל שנה, פחות משנה, נכנסו
לעבוד ומתו. ועוד שילמו כסף כדי להיות כהנים גדולים. מתי הם מתו? יום כיפור. זאת אומרת, יש לך 300 כהנים, 300 כהנים שאתה יודע מתי יום הזיכרון שלהם, עוד שהתחילו לעבוד אתה יודע מתי יום הזיכרון שלהם. איך שהוא קונה את הכהונה והוא נהיה כהן גדול, הוא בערב כיפור רושם צבא. להתראות ילדים. זהו, פעם אחרונה שאתם רואים אותי. 7 ימים קודם כל מהכיפורים, מפרישים אותו מביתו, מתחילים להעביר אותו את הקורבנות, הוא לא רואה את הילדים, לא את אשתו, כולם להתראות. וכיפר בעדו ועד ביתו, אין יותר כהן גדול. נכנס לפני ולפנים להקטיר קטורת כשהוא קשור ברגל. הוא קשור ברגל, נכנס בפנים, לא חוזר. הופה! החוצה, בשביל מה אתה נכנס? אתה, מה כבוד? למות זה כבוד? מה כבוד? כבוד! איזה כבוד זה למות? נכנסים כהנים יודעים שהם מתים. הכהן הגדול מת ביום מוצא יום הכיפורים, היה לוויה, עד שהכשירו את החדש, כמה זמן מלך? 10-11 חודשים עבד. עבד ככהן גדול 11 חודשים, אתה יודע שבעוד 11 חודשים אתה מת, אתה בחור בן 40. לאן אתה רץ? מה קרה? מה כבוד? מה יש בזה כבוד? זה כהן גדול, נכון? זה חפר על כלל ישראל. אבל למה אתה נכנס? מה התשובה? אנחנו לא מבינים מה זה להיכנס לקודש הקודשים עם קטורת. יש אנשים שמוכנים למות בשביל זה, כי אנחנו לא מבינים מה זה הקטרת קטורת. חלק מהמפרשים על קוירח, 250 ראשי סנהדראות, אומר להם משה רבנו, תדעו, אני לוקח כל אחד מחר קטורת. מכולכם אחד יוצא, כולכם תמותו. הולכים לזה. 250 ראשי סנהדראות, אין להם שכל? אין להם שכל. מה הם יודעים? משה סתם מדבר שטויות? תדעו לכם, אחד בבוקר יודע השם את אשר לו, אחד יוצא, מה אתם הולכים? חלק מהמפרשים אומרים, ואף על פי שהיו יודעים 250 ראשי סנהדראות שימותו, כדאי לנו למות, אבל העיקר להקטיר קטורת. איך אנחנו מבינים את זה? אנחנו לא מבינים את זה כי אנחנו לא נמצאים שם בכלל. אנחנו לא נמצאים במצב הזה שאנחנו הולכים להבין מה זה. רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור, אולי סיפרתי אותו פה פעם. אבל אם לא סיפרתי, אני אספר לכם אותו עכשיו. היה לי שיעור, היה שם בחור אחד בשיעור, חצי שנה נעלם לי מהעיניים, לא ראיתי אותו. שאלתי את החבר'ה איפה הוא, זה היה שיעור לצעירים ברמת גן. שאלתי את החבר'ה איפה הוא, אמרו לו, הוא נסע לשטוף ראש. לשטוף ראש, יש דבר כזה. לא מקלחת, יש... איך? לתפוס ראש, לתפוס ראש, סליחה. לא לשטוף, אני מתנצל, לשטוף ראש. לתפוס. לתפוס ראש, טוב. טוב, שאני אחזור על זה עוד פעם שאני לא אתבלבל. לתפוס ראש, טוב. איפה תופסים ראש? בחוץ לארץ. המחור נסע למקום שקוראים לו טיבט. איפה זה טיבט? סוף העולם ימינה. טיבט, אחרי סין. מה יש שם לתפוס ראש בסין? לתפוס עיניים, אני מבין. בין הודו לסין. בין הודו לקוש חשבתי, טוב. בין הודו לסין, טיבט, מה יש בטיבט? מתרים יש הרי הימלאיה, או. טוב שאמרת לי, זה לא שכחתי, זה לא אכלתי את השם. קיצור, הרי הימלאיה. הרי הימלאיה, מה יש שם לעשות? מי נשמע, הבחור הוא בימם. ימם, יחידה מיוחדת ללוחמה בטרור. הוא לומד איך לטפס. הוא תופס יום אחד, הולך שם במדבר יהודה, יש זורק חבלים, הוא נקריך את הרוי, פינדרל טרן. בקיצור, הוא כל היום מטפס. הולך ליד מודיעין, יש שם אבנים כאלה, נתפח על הצור, והוא מתאמן כל הזמן איך הוא עולה באוויר. בקיצור, אמרו לי, שמע, הבחור הזה חתולה. אתה נותן לו עץ בלי כלום, הוא נמצא על הראש של האנטנה. אמרו לי, ראית פעם חתולה? הוא חתולה. ככה אמרו לי החבר'ה, הוא נסע לתפוס ראש בטיבט. אחרי שנה הבחור תפס ראש ונחת. מה ש... שואל אותו, לא אחר, אני אומר שקראו לו עדי. איפה היית? בהימלאיה. אני שואל אותו, מה זה הימלאיה? מה, איזה הר? 7,868 מטר מעל פני הקרקע. הרב, אין לך מושג, אומר, מה זה? מה זה, אני אומר לו, אומר,
אני לא טועה, אני אומר שוב, זה סיפור לפני 9 שנים. הוא אומר, עלינו 50. 50 עלינו. זאת אומרת, עמדנו בתחנת המוצא, שם אתה מעמיס קופסאות שימורים וחבלים, ואתם פלסטרים, ורזיאל המלאך, כל מה שצריך. חבלים, הכל אתה מעמיס, עושים תמונת מחזור לפני שיוצאים. כל ה-50 מצטלמים, כי יודעים, חלק גדול לא חוזרים. עושים תמונת מחזור, מצטלמים, כולם ביחד, כל אחד עם הדגל שלו, זה מנפל, הוא מהודו, זה מקוש, זה מישראל, כל אחד מטה, לוקחים כאלה שני הונצ'קס, שני כאלה מקלות, והולכים לדרך, התעלמנו, אומר, אני חייב להביא לך את התמונות, קיצור תמונות, 50 איש, עומדים ככה, מסתלמים, כל אחד תמונה לבד, בתמונה עם ביחד, וכל אחד עם החברים שלו, זה שולחים באימייל כבר להורים, שיהיה להם מזכרת, זהו, כן זן, עדו סיזס, אין יותר, זהו, מזכרת, ברוך ג'מילי לפני שנתלה, זהו, יש לך תמונה. זהו, אומר, עלינו, אני מקווה שאני לא טועה במספר. עלינו 50, הוא אומר, ירדנו 9. לא כולם מתו. חלק התייאשו. התייאשו ב-1500 קילומטר, הוא נתפס לו הרגל, זה נתפס לו הגב. בקיצור, חסרו 9 שהגיעו לבוידם וירדו. 9. ותגיד לי, אתה נורמלי? אני שואל אותו. אתה נורמלי, אתה יודע שיש כמה שמתו. אתה נורמלי, מה אתה מחפש שמה? תגיד לי, אתה פעם נגעת בענן? אמרת לו, לא, אבל נגעתי בקרקע, למה צריך לגעת בענן? אומר, אתה יודע מה זה לגעת בענן? אתה נוגע בענן. הסתכלתי עליו, לא הבנתי מה הוא רוצה. בדקתי, שמתי יד, אמרת לו, יש לך חום אותה? אמרתי, למה צריך לגעת בענן? הוא נתן לי רצפה, למה צריך להגיע לבוידם? מה רע לי פה? הוא אומר, תאמין לי, פעם אחת אתה נוגע בענן, אתה יותר לא נוגע ברצפה. אתה כל היום בעננים. הסתכלתי עליו, לא הבנתי, לא הבנתי. אחרי זה, ראיתי יום אחד תמונה, תמונה של טיגריס מפהק. ראיתם פעם? טיגריס מפהק. ראיתם פעם? תמונה שצילם צלם, טיגריס בפיהוק, הוא לא שם את היד על הזה. רואים אותו ככה, צילם. למטה כתוב, צולם על ידי ג'ק נו, זיכרונו לברכה. תמונתו האחרונה לפני שנטרף על ידי נמר. רגע, אתה נורמלי? ואם לא תצלם טיגריס מפהק, צלם סביונים פה בגן ברשה. למה אתה צריך טיגריס מפהק? אתה יודע מה זה טיגריס מפהק? ראית פעם חסידה מעל גוזלים? אז מה אתה הולך? בשביל לצלם טיגריס מפהק, יותר טוב שנמר יטרוף אותך? אז יכתבו, התמונה הזאת צולמה על ידי זיכרונו לברכה, בשביל מה אתה צריך את זה? אתה לא מבין את זה, אתה יודע, התמונה, הוא יכול לשבת שבוע על העץ עם הזום, שבוע, כדי לתפוס נמר, עושה ככה עם היד דרישת שלום. בשביל מה? ככה. למה? אתה לא מבין אותם. עומד בן אדם, מוכן למות כדי להגיע להרי הימלאיה, משיגנר. אתה לא נורמלי. קח מטוס, תטוס מעל זה. בשביל מה אתה עושה את זה? הוא אומר לי, תאמין לי, פעם אחת תיגע בענן, לא תיגע יותר ברצפה. יצאתי ממנו, לא ידעתי מי נורמלי. אבל דבר אחד הבנתי, באלף מיליוני הבדלות של הבדל. להבדיל אלף אלפי מיליוני הבדלות. אומר לנו, אור החיים הקדוש, לא יבין בן תמותה, לא יבין קרוץ חומר, מה עשו נדב ואביהו. אם נדב ואביהו ידעו מה זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, מה זה ערבות, ידידות, חשיקות, להידבק בשכינה, אנחנו לא מבינים, אף על פי שהיו יודעים אור החיים הקדוש, שימותו, לא נמנעו מלקרוב. למה? כי אתה לא יודע מה זה להתקרב לשכינה. אומר נדב ואביהו, אנחנו יודעים שנמות, אבל כדאי לנו למות. כדאי למות כדי להידבק בשכינה. אתה לא מבין כי אתה לא נמצא שם. אומר הרב רבי יונה סיני בשיט בספר שלו, בוא ותבין מה שאומר לנו רובי ברבא חונה. אומר רבא ברבא חנה, פגשתי את מתי המדבר וראיתי אותם שוכבים על הגש שטויי יין, מבוסמים הבו כמבס משטויי יין. מה זה שטויי יין? שטויי יין, פירוש הדבר, בן אדם מרגיש בדאון. יש לו איזה נפילה.
יש לו נפילה, אז הוא שבור, הוא שבור, לוקח בקבוק יין, שותה. אז מה קורה בבקבוק יין הזה? שעה הוא מטייל בעולם, גומר בטיולים, אחרי שעה הוא מתעורר, חוזר לחובות. הכל, אז מה היה שעה וחצי? הוא נסע בעולמות, טייל, עד שחזר. כשחזל רוצים להגיד שבן אדם עושה קפיצה שלא בנויה עליו, קפיצה שהוא לא מובנית אצלו, הוא מטפס לגבעים שהוא לא בנה את עצמו לפני זה, זה נקרא שטויי יין. בן אדם רוצה לשמוח, מה אתה שמח? אתה לא שמח עכשיו. תשתה בקבוק, תתחיל לרקוד. אין דבר כזה לרקוד אם זה לא מובנה. אומר לנו רב הממה, אומר לנו רבי יונה סנבישי, תבין מה עשו נדב ואביהו, לא פירוש הדבר שטויי יין שתו יין כדי להגיע לכך. שטויי יין בדרך הגבוה של העניין, שטויי יין פירוש הדבר, הם כביכול שתו כדי להתרומם מבחינה רוחנית. אומרים לנו חז"ל, שתייה כזאת עשויה, היא לא בנויה, עדיין לא הגעתם לדרגה שאתם יכולים להתקרב. שטויי יין זה עלייה זמנית, זה לא מובנה. אם זה לא מובנה, אל תעשה את זה. ממתי זה התחיל? אומרים חז"ל, פעם אחת הם כבר ראו את השכינה. במים עד הר סיני, ויחסו את האלוקים, ויאכלו וישתו. אחרי שהם ראו פעם אחת את השכינה, הם כל הזמן רצו להתקרב. הם כל הזמן רצו להידבק בשכינה. הם כבר פעם אחת ראו את זה. הם טעמו את זה. הם יודעים מה זה. הם לא מצליחים להגיע לזה, אז מה הם עושים? הם שטויי יין, הם עושים פעולות שלא מובנות אצלהם. קוראים לזה חז"ל, שטויי יין נכנסו. אומר הרב רבי יונוסין, זה מה שכתוב בגמורה, שרב אבא בחנה פגש אותם, ושכבו על הגב והבו כבבסמי. דויר המדבור לא היו אנשים פשוטים, אנשים שראו את הקדוש ברוך הוא בימסו ואמרו זה קיילי וענוויו, אנשים שראו את הקדוש ברוך הוא בהר סיני, יורד עם 22 אלף מלאכי השרת, אנשים שאוכלים מנזיף שכינו שנשגשם, אנשים ששותים מבערה של מרים, רצו לטפס גבוה מדי ומהר מדי. כל אותם 10 ניסיונות שהם התנסו במדבר, כתוב בחז"ל, אומר רבי יונה סנבישיץ, הכל היה טיפוס גבוה מדי מעבר למידה שלהם. הקדוש ברוך הוא רצה לבנות להם את זה במסע של 42 מסעות. מדרגה אחרי מדרגה, כשם מבית כדי שיבנו. הם קפצו מהר מדי. אומר לנו רוב הבבא חנה, פגשתי אותם, ראיתי אותם, הם שכבו על הגב, הסתכלו כל הזמן על הקדוש ברוך הוא, לא הסירו את עיניהם רגע מהבורא יתברך, אבל הם עשו פעולה של דמו כמבסמו, כמו שיקור שבונה דבר שהוא לא מובנה אצלו, אבל כל עיניהם היו כלפי מעלה, הם כל הזמן רצו להתרומם. ממילא נוכל להבין מה אומר הספרו, רצו להוסיף אהבה על אהבתם. האהבה הראשונה מבחינתם הייתה ויחזו את האלוהיקים. הם רצו להביע אהבה, להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה מה שעשו נדב ואביהו. אומר הספר באר יוסף, עכשיו תבין מה הם אמרו. מתי ימותו שני זקנים הללו ואני ואתה נירש אותם, לא שהם רצו לרשת אותם. הם ידעו שכל הגדולה שיש למוישה רבינו זה רק בגלל שהוא מנהיג. מוישה רבינו זוכה כל רגע להיכנס לפני ולפנים. מוישה רבינו כל רגע נקרא, אשריך, אומרים חז"ל על מוישה רבינו, שכל שאלה שיש לו הוא ניגש לאוהל מועד ולקדוש ברוך הוא נגלה אליו. אומרים נדב ואביהו, מתי הם ימותו וגם אנחנו נרגיש את הקיר בסלויקים? רק מנהיגי הדור זוכים לכך. אנחנו כל כך חושקים לזה, אנחנו כל כך רוצים את זה. נדב ואביהו נכנסו שטויי יין, לא כדבר כפשוטו. נכנסו בלי מעיל, כי המהירות שלהם להידבק בשכינה, הם דילגו על הרבה משוכות. הם נכנסו בלי מעיל, נכנסו בלי רחיצת ידיים ורגליים. לא רצו לקחת נשים. ראיתי במפורשים שאומרים לא זוכר מי. למה הם לא רצו לקחת נשים? סתם ככה. אז המדרש אומר, אמרו, אף אישה לא מתאימה לנו. מה זה אף אישה לא מתאימה? אומרים המפרשים רעיון נפלא. אומרים נדב ואביהו, או אני נהיה משה רבינו, אתה נהיה משה רבינו, אני לא יודע מי יהיה מה. אם אני אהיה משה רבינו, משה רבינו פרש מאשתו. אומר לו, בוא נחכה שהם ימותו, נראה את מי הקדוש ברוך הוא לוקח כמשה, נראה את מי הוא לוקח כאהרון, ואז נתחתן. משה רבינו יהיה פרוש, ואהרון יהיה נשוי. בוא נחכה.
כל זה לשאיפה שלהם להידבק בקדוש ברוך הוא. כל מה שהם רצו זה דבקות לשכינה. זה המילה של נדו ואביהו. עם אלה פני הדברים, אני חושב שיש כאן יסוד נפלא. ביום הכיפורים, עוד בסך הכל 5 חודשים ושבוע, לא, 5.5 חודשים, יום הכיפורים, נקרא את נדב ואביהו. אומר הזוהר הקודש, ולמה קוראים אותם ביום הכיפורים? כי מבקשים בזכותם שאנו, אם הם חוטאים, אז מה מבקשים בזכותם? מבקשים בזכותם, אני חושב, שהפשט הוא משהו חדש לגמרי. אילו היינו זוכים, ונדב ואביהו היו מנהיגים אותנו, היינו אנחנו נראים אחרת לגמרי. זה שדילגו על נדב ואביהו והכהונה עברה לאלעזר ולאיתמר, זה שההנהגה של מוישה רבינו עברה ליהושע ולא עברה דרך נדב ואביהו, אנחנו יותר נמוכים מבחינה רוחנית. חז"ל אומרים, אנחנו מחנפים אבילות על פטירתם של תלמידי רבי עקיבא. מה קשור לנו תלמידי רבי עקיבא? 24,000, מה זה קשור אלינו? היום מתאבלים בגלל שהם מתו, מה זה קשור אלינו? מה התשובה? התשובה פשוטה. אם היו 24,000 תנאים נוספים לכלל ישראל, אנחנו היום לא היינו נראים ככה. היינו אנחנו אנשים גדולים יותר. היינו עוד 24,000 תנאים. אילו היו לנו נדב ואביהו, אנחנו לא היינו נראים ככה. היינו בדרגה מרוממת יותר. אנחנו בוכים לקדוש ברוך הוא ומזכירים אותם ביום הכיפור. ריבונו של עולם, תזכור שמתו נדב ואביהו. מה זה זכות בשבילנו? אם הם היו, אנחנו היינו אנשים גדולים יותר. אנחנו היינו אנשים מרוממים יותר. אז החטאים שלנו שחטאנו אולי לא היו. אומר הזוהר, מי שבוכה ביום הכיפורים, מי שיודע מה המעלה של נדב ואביהו, זוכה שהקדוש ברוך הוא מכריז עליו, ושר עווניך וחטאתך תכופר. וכל מי שמוריד דמעות, מובטח לו שלא ימותו בניו בחייו. אני חושב, רק הרגש פנימי, אני חושב שאין יהודי כאן מהאולם הזה, שמגיע תפילת נעילה, והוא לא מרגיש בתפילת נעילה, ואומר ריבונו של עולם, רק שהיום הזה לא ייגמר. אתה עומד באמצע תפילת נעילה, פתח לנו שער באש נעילה שער. אתה שומע מאות אנשים, אלפי אנשים צועקים. ריבונו של עולם, שומע הכל בחיות שתשים דימותינו בנותך להיות, ותצילנו, אתה שומע כזה, השם, השם, כל רחום וחנון. אלפי רבבות, אלפי ישראל בוכים ביום הכיפורים. כל אחד מרגיש אחרת בתפילת נעילה. וכל אחד אומר, ריבונו שלם, רק שזה לא ייגמר. למה אתה אומר שזה לא ייגמר? אתה לא אוכל, אתה לא שותה. אין לך קשר לחומר. אתה מנותק מן החומריות, אתה מחובר לבורא יתברך. אתה מחובר לבורא, אתה רוצה עוד? ביום הזה תקרא את נדב ואביהו, אולי תבין מה הרגישו נדב ואביהו. נדב ואביהו רצו עוד לראות את השכינה, כמו ויחסו את האלוהים. ההרגשה הזאת אנחנו אולי מרגישים ביום הכיפורים. ולכן זה גדלותם של נדב ואביהו. על פי זה הרבה מהדברים שחז"ל מונים מתרצים היטב. בריצה שלהם, בתשוקה שלהם, לראות את הקדוש ברוך הוא, להידבק בו, דילגו על לבישת המעיל, דילגו על קידוש ידיים ורגליים, הכל בחיבת אלוקים, הרצון שלהם להידבק בשכינה. אם נלמד מהפרשה הזאת על גדלותם של נדב ואביהו, יזכנו הקדוש ברוך הוא בעזר השם, שנזכה במהרה לראות כהנים בעבודתם ולוויים לשירם ולזמרם, ונזכה כולנו לקיץ בריא וימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה, אמן.